פרק 8. מפעל פוג'יאן, העיר ווהאן, 28 לנובמבר, 8:06 בבוקר. המדען הבכיר, צ'יין ג'אן ווי, חיוור ומבוהל, סיים לדווח למעסיקו על עוזרו שנמצא ללא רוח חיים בסמטה של יד המפעל. אתה בטוח שהמשטרה תפסה את הרוצח? שאל הכל מעבר לקו? ראיתי אותם לוקחים אותו בניידת, מלמל ג'אן ווי הנסער. שתיקה הסתררה. טוב מאוד, ממשיכים כרגיל. נשמע לבסוף קולו של הבוס, והשיחה נותקה. המדען הבכיר לקח לעצמו עוד כמה שניות כדי להירגע, ואז ניגש אל חדר הניסויים. כל הטלפים קיבלו את הזריקה? שאל בשקט. העוזר המפוחד שלו, ששמע מה קרה לחברו, הנהן. טוב מאוד. תן להם עוד כמה שעות, ואז תהרוג את כולם. פקד אל עוזרו, וחזר למשרדו. בית מעצר מיושן, ווהאן, 28 בנובמבר, 8:12 בבוקר. דניאל לא האמין שזה קורה לו. הוא עמד אזוק מול מפקד בית המעצר וניסה בפעם האלף להסביר לו ולשאר השוטרים מדוע מצאו אותו בסמטה ליד שתי גופות. אך איש מהן לא הבין ולו מילה אחת באנגלית. שוב ושוב ניסה דניאל להזהיר אותם מהווירוס הקטלני שעומד להיות מופץ בעירם. הוא התחנן שיקראו למתורגמן או שיתנו לו לעשות שיחת טלפון. אך הם רק צעקו לעברו בסינית ונופפו בידיהם באיום. זה היה יכול להיות מצחיק, חשב דניאל, אם הוא לא היה האדם היחיד כרגע שמסוגל לעצור אסון נורא. לבסוף, השתיק המפקד את העמולה, סימן משהו לשוטרים, והם אחזו בדניאל והובילו אותו, עדיין צועק ומתפתל, לתא כלא קטנטן. השליחו אותו פנימה ונעלו את הבריח הכבד מאחוריו. מפעל פוג'יאן, העיר ווהאן, 28 בנובמבר, 3:16 דקות בצהריים. כלובי העטלפים היו ריקים. מה שנותר מיושביהם נגרס במכונה מיוחדת ומילא עכשיו דלי פלסטיק גדול. העוזר בחליפה הסטרילית הוביל בזהירות את הדלי אל בריכת הדגים העצומה שבקצה המפעל. שם שחו מאות דגי קרפיון גדולים, שעל פי הוראת המדען הבכיר לא קיבלו את מזונם כבר יותר מ-48 שעות. ג'אן ווי סימן לעוזרו, והוא רוקן את הדלי עד תומו אל המים האחורים בבריכה. הדגים המורעבים זינקו בפראות אל המזון המוזר שהתפזר במים. ג'אן ווי נשם לרווחה. התוכנית מתקדמת יפה למרות הכל. העטלפים כבר ספגו בגופם את הווירוס הקטלני, ועכשיו כל אחד מהדגים ידבק גם הוא. מחר בבוקר יוצאו הדגים הנגועים למחירה בשוק, ואם חישוביו של אקברי האיראני היו מדויקים, תוך שבוע יתפזר הנגיף החדש והקטלני בווהאן כולה, ומשם לשאר העולם. תא מעצר מספר 6, בית מעצר מיושן, 28 בנובמבר, 11:55 בלילה. דניאל שכב על מיטת הברזל המאופשת והביט מיואש בטיח המקולף שעל התקרה. הוא לא יודע כמה שעות עברו מאז נחלה בתא הבטון הצר והחשוך. גרונו כאב, אחרי אין ספור ניסיונות עקרים לקרוא לעזרה. מדי כמה שעות הושלך אל תאו מגש פח ועליו אוכל בלתי מזוהה שדניאל לא היה מסוגל לגעת בו. למרות הרעב. הוא הכיר סיפורים על הכלא הסיני והוא ידע שאזרחים מוחזקים בו חודשים, לפעמים אפילו שנים בלי משפט. אבל יותר מהכל, ייסר את עצמו על הכישלון שלו. הוא היחיד שיכול היה לעצור את הנשק הביולוגי הזה מלהתפשט, והוא פספס את ההזדמנות. הוא דפק שוב על הדלת המוגפת של התא, אך איש לא ענה לו. מפעל פוג'יאן, העיר ווהאן, 28 בנובמבר, 3:16 דקות בצהריים. שתי פועלות סיניות בחליפות סטריליות, מסכות וכפפות, עמדו ליד המסוע וארזו בקפדנות את המשלוח הטרי של דגי הקרפיון לתוך ארגזי קלקר מלאים בקרח. בסך הכל 32 ארגזים, לחש העוזר באוזנו של המדען הבכיר שעמד והשקיף על המתרחש. זה יספיק, ענה ג'אן ווי לעוזרו, ואז הביט בו והוסיף, עבודה טובה. המדען הבכיר היה מותש, המלאכה שלו כמעט והושלמה. הוא חשב על התשלום הנדיב שיועבר מחר בבוקר לחשבון הבנק שלו. הידיעה שהוא ובני משפחתו לא יצטרכו לעבוד יום נוסף בחייהם, דחקה הצידה את תחושת האשמה. תא מעצר מספר 6, בית מעצר מיושן, 29 בנובמבר, 2:08 לפנות בוקר. שקשוק הבריח הקפיץ את דניאל משנתו. הוא הזדקף, עדיין מעורפל, וראה את הדלת האהבה נפתחת בחריקה. הוא המתין למגש הפח, אך להפתעתו, סימן לו הסוהר הסיני לקום על רגליו ולבוא אחריו. עיניו של דניאל מצמצו בתאורת הנאון,
כשצעד במסדרון הצער בין בליל בלתי פוסק של צעקות האסירים מתאיהם. הסוער הוביל אותו אל משרד קטן. הדבר הראשון שראה היה את מפקד בית המעצר יושב בצד החדר וסופר שטרות ירקרקים. ואז סובב דניאל את מבטו והבחין באלעלי וביפתח. תחילה חשב דניאל שהוא זה. אלעלי ניגשה אליו ואחזה בידו בעדינות. אתה בסדר, דניאל? זו באמת את? מלמל דניאל העמום, ואלעלי לא ענתה ורק אספה אותו לחיקה, לחיבוק שלא רצה שיגמר. מה? איך? ניסה דניאל לשאול, אך יפתח קטע אותו. נספר לך הכל בדרך, המונית שלנו מחכה בחוץ. מפעל פוג'יאן, העיר ווהאן, 29 בנובמבר, 3:09 לפנות בוקר. שוב עמד דניאל באותו המקום, מול מפעל הדגים פוג'יאן, רק שהפעם הוא כבר לא היה לבדו. בדרך לכאן, סיפרו לו אלעלי ויפתח איך גילו שגלפנד קנה 3 חברות לייצור מסכות, והבינו שחשדותיו של דניאל היו מוצדקים. איך נכנסו בלילה אל דירתו של דניאל הנעלם וגילו שהדרכון שלו איננו, ואיך עלו תוך 1.5 שעות על טיסת לילה לסין בעקבותיו. מתי, שהיה בסוד העניינים, דאג לאתר את הנייד שלו, וכך הבינו השניים שדניאל עצור. למזלם, לאחר יפתח לקחת איתו שפע של כסף מזומן, והם השתמשו בו כדי לשחד את מפקד הכלא ולשחרר ממנו את חברם. תודה, יפתח. יפתח הנהן אליו. אני עדיין לא קולט שאתם פה, מלמל דניאל. אני לא קולטת שלא האמנתי לך שהגעת אז להיכל התרבות, ענתה אלעלי. הייתי כל כך מרוכזת בעצמי. אני כל כך מצטערת, דניאל. יפתח הביט בשניהם ורצה לומר משהו, אך התחרט. העיקר שאתם פה עכשיו. בואו, אין לנו הרבה זמן, אמר דניאל וחצה את הכביש. דניאל הוביל את השניים אל שיח גדול ליד אזור פחי האשפה של המפעל. אני מקווה שזה עדיין פה. מה אתה מחפש? שאל יפתח. דניאל לא ענה, נעלם בתוך השיח ואז יצא ממנו כשהוא אוחז במזוודה השחורה שלו. החבאתי אותה פה לפני שהכל קרה, הסביר דניאל ופתח את המזוודה. הוא שלף מתוכה קופסה קטנה ובתוכה 3 כדורי פלסטיק. זה משהו שפותח במיוחד לפעולה שהייתה לנו בטהרן, אמר דניאל. ככה פוצצתם את הבית של אקברי, מלמל יפתח בהתפעלות. אני לא מאמינה שהעלית את זה על מטוס, לחשה אלעלי כשדניאל הכניס את הקופסה וכיס מעילו. יפתח הבחין בינתיים בהובת פרווה ורדרדה שהייתה תלויה על אחת מידיות המזוודה. משהו שאתה רוצה לספר לנו, דניאל? שאל בחיוך. זה אני קניתי לו פעם לפני איזו נסיעה כדי שימצא בקלות את המזוודה שלו. ענתה אלעלי במקומו ופנתה אל דניאל. למה לא הורדת את זה? דניאל הביט באלעלי שהחזירה לו את מבטה ואז פתאום התנערה במבוכה. טוב, שניכנס פנימה? השלושה עמדו ליד דלת הכניסה לאולם העבודה של מפעל הדגים. הם בשיא העבודה עכשיו, צריך להיות זריזים. המטרה שלנו היא המעבדה שנמצאת במרתף, בפינה הדרום-מזרחית של האולם. תדרך דניאל את אלעלי ויפתח. אז מה התוכנית, שאל יפתח? פשוט לחדור למעבדה ולפוצץ את האמא שלה? דניאל חייך אליו. זאת בדיוק התוכנית. הוא פתח את הדלת בזהירות והחביר. אולם העבודה היה ריק לחלוטין. אפילו המסועים הענקיים נעלמו. דניאל רץ לעבר הדלת שבקצה האולם, כשאלעלי ויפתח דולקים אחריו. הם ירדו במדרגות והגיעו אל המעבדה, גם היא הייתה שוממה. רצפת המעבדה הבהיקה, וריח עז של אקונומיקה עמד באוויר. מה הולך פה, דניאל? שאלה אלעלי. איחרנו את המועד, מלמל דניאל בשקט.